שמעתי ממהי על ידי שהצדיק בבחינת ידיעה יכולים הדבקים בו לעבוד באמונה. נקשה, למה צריכים להמשיך בחינת חוכמה שהיא בחינת ידיעה אם כל עבודתנו היא בחינת אמונה למעלה מהדעת? ותארץ, ואם לא היה צדיק הדור מבחינת ידיעה, אזי הכלל ישראל לא היו יכולים לעבוד מבחינת אמונה למעלה מהדעת. אלא דווקא בזמן שהצדיק הדור ממשיך בחינת הארת חוכמה, אז הדעת שלו מהירה בכלל ישראל. בדוגמת האדם, שאם המוח שלו מבין ויודע מה שהוא רוצה, אזי האיברים פועלים את פעולתם ולא נזקקים לשום שכל, אלא היד והרגל ושאר איברים פועלים ועושים מה שמוטל עליהם, ולא יעלה על דעתו של שום בר דעת לשאול ולומר שאם היה שכל, היד והרגל, אזי עבודתם הייתה יותר נעלית, אלא שהשכל לא משנה לאיברים. האיברים מוערכים לפי גדלות המוח. זאת אומרת, אם המוח הוא שכל גדול, אז כל האיברים נקראים על שמו, שהם נקראים איברים גדולים. וצריך לומר, וכפי שמחשיבים את רבם, כך הם התלמידים. שאם מחשיבים אותו כקטן, ממילא כיוון שהגלו את רבם לקטנות, נמצא שגם הם בקטנות מצד האיברים הקטנים. כמו כן כאן, אם הכלל דבוק בצדיק אמת, שהוא כבר זכה לבחינת ידיעה מבחינת ההסתכלות שלהם, אזי הכלל יכולים לעשות מעשים בבחינת אמונה, יש להם סיפוק שלם ולא חסרה להם שום בחינת ידיעה. אם כך, במה זה תלול? בהסתכלות התחתון על העליון. הרי התחתון אף פעם לא יודע אם אין לו שכל, אם העליון הוא בבחינת ידיעה או לא, אלא מה הוא צריך? התמסרות מוחלטת לעליון. אם יש לו התמסרות מוחלטת לעליון, ממילא הוא יכול להיות איבר המשוייך לגוף שבו הראש הוא העליון. כאשר פעם משוייך לכלל, הוא נמדד ביחס לכלל, לא ביחס פרטי.